האחריות על כל האופניים שאנחנו נותנים, התיקונים המכניים, הדברים היומיומיים, מעצורים, מהלכים, נעשים אצלנו כאן בחנות. האחריות למעשה ניתנת על ידי היבואן, אנחנו נציגים שלו, אנחנו לא נותנים את האחריות, אבל אנחנו בכל זאת נותנים שירות, ואם הבעיה היא חשמלית או דבר שאין באפשרותנו לעשות, הם נשלחים למעבדה על ידי היבואן בתאום איתנו או איתו. אנחנו מוכרים את כל סוגי האופניים. האופניים כאן לפניכם הם אופניים מתקפלים, גודל הגלגל 20 אינץ', יש אופניים עם מהלכים, בלי מהלכים, אופניים עם מתכת ומאלומיניום ברמות שונות. אפשרויות התשלומים אצלנו בחנות על כל האופניים, אם זה אופניים רגילים או חשמליים, הם מגוונים. אפשר לשלם כמובן במזומן, בכרטיסי אשראי בתשלום אחד, או עד 10 או 12 תשלומים.